האמא. רצינו לשאול אותך, האם כולם המשיח? מי המשיח? אני נורא מוטרדת. אין תשובה קונקרטית. אז למה לפני זה? האמא אומרת להם, שניכם משיח, נכון? ילדיי, האמא אפילו מה הם אומרות בראש הזה? לא עושה את זה עכשיו מה? לא, הוא עושה את זה. זה מישהו אחד אבל אנונימי. ככה אם לא זה, אז זה, אבל מה אתה אומר על הביצוע? הביצוע זה כמו שחשבת או שזה... לא, בכלל לא חשבתי. היה אותם שירים במחנה שלך? שיניתם שירים? האחרון. את גם היית את נמצאת פה בהרבה מאוד בהקלטה הזאת שלנו. זאת הייתה עבודה המקורית ביותר של הבינוי שהוא עשה, הוא ממש המציא את זה מחדש ושל המשחק והביצוע. הוא עבד איתכם הרבה, נכון? כמה זמן? מינואר, כן. סוף ינואר. וכמה שעות כל שבוע בערך? 8. 6 ואז הגענו 8. ובסוף רק 2 הצגות. היום ומחר. הם ימשיכו, הם ימצאו להם. אני מזיכרון יעקב. וואי, זה כבוד. תודה שהגעת ממש על... מתי זה הוצג פעם ראשונה? לא יכולה. זה היה נתן? אמרת גם את המשיחים.